הדרכים להגיע לשווה. אמרת שאני מסתכל על הכל. הדרכים להגיע לשווה. כמה כאלה פעולה. אוקיי. קודם כל, מה זה השווה? מה אתה רוצה להגיד? לא משנה. אתה רואה, אצלו הכל שווה. הוא רוצה להגיד, יש הרומניקה, זה שווה בשביל מה להתאמן. לא, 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 לא קשור, לא קשור, זה כן קשור. רצית להגיד משהו וחשבת שלא משנה את הדרך או לא. אתה יודע, אני קודם קופץ לי, כאילו, להתחיל להגיע למקום מסוים. זה בדיוק מה שדיברתי מקודם. בסדר, זה מתוחכם מאוד מה שאתה אומר. הוא אומר שגם לרצות להגיע לשווה זה נקרא לא שווה. בסדר, הבנו, הבנו. הנה, הוא אומר להתחכם, אתה אומר למה להתחכם, גם התחכמו. טוב, בוא נתקדם, בוא נתקדם. אתה אומר, מה אתה אומר? אתה שואל שאלה, איך בן אדם יכול להגיע לחוויה שהכל שווה? זאת השאלה, נכון? אז קודם כל... הוא שאל מה עם הדרכים? זה אותו דבר. זה איך אפשר להגיע, מה הדרכים, זה אותו דבר. כאילו, מה אם זה לא, תצטע... למה זה קרוב? לא, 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 אל תיתן את התשובה, אז אתה נותן את התשובה. לא, אני אשמע אותך. זה שאלה שזה... רגע, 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 זה מאוד פשוט, זה מאוד פשוט. עכשיו שזה עצמו מכשיל את זה. אתה בטוח? לא. אה? אז תעצור. טוב, בוא נתקדם, זה מאוד פשוט, אוקיי? זה מאוד פשוט. בוא ניתן דוגמה, יש שני דברים, אתה אומר, זה טוב, זה רע. עכשיו, אתה שואל שאלה, איך אתה יכול לחוות שהם שווים? זאת השאלה. עכשיו התשובה פשוט, אז קודם כל זה או שזה אפשר או שזה אי אפשר, נכון? יפה. עכשיו, יש בעולם שלנו, אני כבר בדקתי, מספר לך שאפשר, עכשיו אסביר לך. יש בעולם שלנו נקודת מבט, שמנקודת המבט הזאת הכל שווה. לא אומר נקודת המבט שלך, אבל יש משהו בעולם, שמבחינתו הכל ניטרלי, יש גם ניטרליות. עכשיו, איזה נקודת מבט מבחינתה הכל שווה? נקודת מבט מוחלטת. נכון או לא נכון? אתה מבין מה אני אומר? כן, אני לא מבין מה אתה אומר. אז אני אסביר, אני אסביר. כשמישהו אומר זה טוב וזה רע... איפה הנקודת מבט הזאת? הנה, אני מסביר. אני מסביר לך. כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, מה הופך דבר לטוב או רע? הרצון שלו. נקודת ההתייחסות שלו. זה בדיוק, נקודת ההתייחסות. זאת אומרת, לפי הרצון שלי כרגע זה טוב וזה רע. נגיד השואה, זה היה טוב או רע? תלוי את מי שואלים. היטלר אומר חבל שלא הצליח, זה אומר חבל שהצליח. על אותו דבר. זה אני הבנתי. יפה. זאת אומרת שהדבר לכשעצמו הוא לא טוב והוא לא רע. תלוי בנקודת ייחוס שלך. תלוי במה שאתה רוצה. אם אתה רוצה את זה, זה טוב. אני חושב שאין את זה. כן, כן, רגע, רגע. מה זה אומר בעצם? שאם אין נקודת ייחוס, אם אתה אומר, האם באמת, באופן מוחלט, זה טוב או רע? זה לא טוב, זה לא רע. דרך הדוגמה, בוא ניקח נגיד את השואה, זה טוב או רע? והשואה? היא יהודית. ברור. ברור ש... ברור ש... ברור שזה רע. אולי... למה זה רע? לא, מנקודת מבט שלי זה רע. לא, אבל אני שואלת... מנקודת מבט שלך זה רע, אבל מצד האמת, זה טוב או רע? גם לא וגם רע. תלוי, מי שואלים? השמש. יש שמש? אני שואל את השמש, זה שהשואה, זה טוב או רע? אתה יכול להגדיר את זה כמו שיש צורות, יש אירועים. מה זה אירוע? נכון, רגע, רגע, אבל השאלה היא... רגע, אז קודם כל יש שתי נקודות מבט. יש נקודת מבט יחסית. ביחס לרצון שלו זה טוב, ביחס לרצון שלו זה רע. ויש נקודת מבט ש... אם יש לך את שתי נקודות המבט בו זמנית, זה טוב או רע? אין טוב. לא טוב ולא רע. או אם אין לך שום נקודת מבט. אם אתה אומר, אני לא נוקט עמדה, אז אין טוב ורע. נכון? עכשיו, השאלה היא זה איך אתה יכול להביא את עצמך למצב שבאמת תחווה את הדברים כאירועים וכצורות ולא כדבר פרסונלי. זאת השאלה, והתשובה פשוטה. הכל תלוי כמה אני מזדהה עם הדבר. התשובה פשוטה, לא, אבל איך אתה יכול להביא את זה? איך אתה יכול להגיד את זה? התשובה פשוטה. אם ביום-יום אתה לוקח את עצמך ברצינות, מה זאת אומרת לוקח את עצמך ברצינות? שאם אתה חושב משהו, אתה בטוח שזה נכון. אם אתה רוצה משהו, אתה ישר רץ להשיג אותו, אוקיי? אם אתה הופך את עצמך לאלוהים, את עצמך הזה לאלוהים, אז בעצם אתה נכנס לשדה קרב. כי עכשיו פתאום יכול להיות שהמציאות תגיד לך, אתה לא אלוהים, אתה עבד, והיא תשפיל אותך ותעשה הפוך מה שאתה רוצה. נכון, אבל לכן יש אסטרטגיה הפוכה. תשפיל את עצמך מראש. עכשיו, מה זאת אומרת תשפיל את עצמך מראש? זה כמו, אתה יודע, אם מישהו הולך לתת לך מכה, נגיד בשדה קרב, אתה יודע שהולכים לראות בך, אז אתה ממש משחק אותה מת, לא ידעו שאתה פה, הם לא אמרו, הוא מת, מה נפגע בו, הוא כבר מת, אפילו שם על עצמך כזה גופות, אתה מתחבא מתחת לגופות, אומרים, יש מה, כל כך הרבה גופות, בטוח שהוא מת.
יפה, מה זאת אומרת? אחר כך מה זאת קם, נכון? למה? כי מראש כבר העלמת את עצמך. עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת, ביום יום, כשאתה חושב משהו, תבדוק, אני בטוח שזה נכון, אני לא בטוח שזה נכון, אני בטוח רוצה את זה, אני לא בטוח רוצה את זה, לך למקום של המחויב. האם מחויב שזה ככה? האם מחויב שאני רוצה את זה? האם אני מחויב שזה יהיה לי? נגיד, אתה קם בבוקר, אתה אומר, אני עכשיו בא לי לשתות משהו. נגיד, אני חייב לשתות את זה? נכון, עכשיו מה עשית? עכשיו, אם אתה עושה את התרגולות הקטנות, אתה לא חייב. אבל אם אתה עושה את התרגולות הקטנות, בסוף יוצא לך החשק. נכון? כי אם כל דבר לפני שתעשה אותו, תשאל, אני חייב לעשות את זה? אני חייב לעשות את זה? מה יקרה? תגיד, לא חייב לעשות את זה, לא רוצה לעשות את זה, נכון? עכשיו, מצד אחד יצא לך החשק לדברים, אבל הבונוס שקיבלת, שעכשיו גם, אם לוקחים לך משהו, אתה אומר, וואלה, לא משנה. ולא זה נכון, מה? זה נכון. מה, נכון? תסביר. רק תביני, פועל, אני פועל לסיבה. אתה לא פועל, הנה, ראית את זה. אתה זורם, אין, אתה פועל מתוך זרימה. אתה אומר, אני אשתה תמיץ, כי בא לי, אבל לא באמת משנה לי אם זה המים. נכון. אבל אם אתה אומר, לא, אני חייב, ואתה יושב וחוקר, ולמה זה טוב, ואתה שמח מזה ששתית, בעצם מה עשית? עכשיו, אם לא יהיה לך, אתה תרגיש יותר רע. זה הסיפור. בוא נגיד, היום אני מרוויח X כסף, אני גם רוצה להרוויח Y כסף, קצת יותר. אני צריך כאילו להתאמץ, צריך כאילו לעשות פעולות. זה לא יכול לבוא לי עד הדרך. יש כאלה שבאת, תעצור, תעצור, תעצור. השאלה זה לא כמה אתה מתאמץ, רגע, מה אתה הבנת? אני אצלך דוגמה, אני הבנתי, אני אסביר את זה בדרך שלי, אבל... זה קרה לי היום, אז תצחקו עליי קצת. נו? כן. רגע, בוא נצחק לפני שם. עכשיו אני מנסה את זה דיאטה, קשה לי את זה דיאטה. ואני קמתי לא הפך, חבל על הזמן, הפנטזיה שלי יכול לא הפך. מה, אתה לא אני פנטזי כאב? הוא מורר. לא, אני בכוונה עושה את זה דרמטית. נו. בקיצור, בואו לא עונה את זה, ואז הלכתי לבנק והפקדתי כסף, ואז אני בדרך, אני אומר להצפיר, אני חייב לאכול לאפה. אני בדיאט, אני שומע, זה סתם אשליה, אני מכיר את הטעם של הלאפה בכלל. הלכתי בין פריחיות, ואכלתי פריחיות. יפה. אבל זה עשה לי יותר טוב. כאילו, נתתי להבין שאני כאילו יכול לשלוט על זה, להשתלט על ה... לא, זה לא להשתלט, אתה פשוט לא היית משועבד לזה. לא הרגשת שאתה חייב את זה. אני לא יודע איפה שלא התבאסתי שלא אכלתי לאפה, כן? בוא אני אתן לך קו חשיבה. יש לך רק ניסיון לדבר הזה. בוא אני אתן לך קו חשיבה. בוא אני אתן לך קו חשיבה. אני רוצה להגיד לך. הייתה לך שמחה. מקום הלאפה, קיבלת... זה לא פשוט. רגע, חכו, חכו. כל דבר שאתה עושה במשך היום, בוא תיקח תרגיל. אתה שומע? תעצור. אבל לא אמרתי לך להחזיר. אמרתי לך לעצור. זה פוגשים להחזיר. תקשיב, תקשיב. כל דבר שאתה עושה במשך היום... תקשיב שנייה, תקשיב שנייה. תקשיב, כל דבר שאתה עושה במשך היום, תשאל את עצמך, מה הסיבה שאני עושה אותו? זה התרגיל. כל דבר שאתה עושה, מה הסיבה שאני עושה אותו? כל דבר שאתה רואה מישהו עושה משהו, מה הסיבה שהוא עושה אותו? כל דבר שקורה, מה הסיבה שזה קורה? ככה, תשאל, מה הסיבה? תלך עם התרגיל הזה. מה הסיבה? מה זה נותן? רגע, רגע, לא רק מה הסיבה. מה ההיפוך של סיבה? תוצאה. תשאל, מה התוצאה? מה זה נותן? מה זה נותן? מה זה נותן? וכל דבר שאתה אומר, זה נותן לי זה? רגע, ומה זה נותן לי? עכשיו, התרגיל הזה... יוציא אותך מפה לגמרי. אם כל דבר שתשאל, תגיד, רגע, חכה רגע, אני מסביר לך את החוקים. אתה רק עכשיו הולך לחבר, אבל רגע, חכה, קודם כל נבין. יש, אתה שאלת איך להגיע לאחד, ועכשיו אתה אומר איך להסתדר עם האחד עם החיים. זה שאלה אחרת, אבל קודם כל איך להגיע, רק אחרי איך נשלב. עכשיו, בעיקרון, אם כל דבר אתה תשאל, מה הסיבה? מה הסיבה? מה הסיבה? אתה בסוף לא תמצא סיבה. לא יודע כלום, בסוף. נכון, רגע אתה עצור. למה אני רוצה כסף? למה זה שלי טוב? לא יודע. עכשיו הוא טוב לי, טוב לי. נכון. אבל אחרי אני בטוח. מה זה טוב? ממתי שאני רוצה שאני רוצה ש... כל החיים אני רוצה שיהיה לי רק טוב. רגע, בוא נלך, כן, אבל למה אני רוצה שיהיה לי... ולמה אני רוצה שיהיה לי טוב? מה אכפת לי? אני אמרה, מה אכפת לך? כי זה לא כיף. אז זה לא כיף, מה קרה? מה? זה לך רע. זה לך לא כיף, מה קרה? מה זה אמר כזה? אתה מדבר איתי, אתה מדבר איתי. זה לא הגיוני שמאדם רוצה שיהיה לו רע ואין לי מזה. אז לא הגיוני, אז מה קרה? אז תגיד, קום בבוקר, תגיד, אני מחליט מאוד להשתגע, שיהיה לו הגיוני. מה אכפת לך? תחיה יותר קל.
לא, אבל יהיה לך יותר קל לחיות. מה, אתה כל כך אכפת לך מה הגיוני? מתאים לי שיהיה לי יותר קל לחיות. תגיד לי, וזה הגיוני שבן אדם מגיד אני רוצה שדווקא יהיה לי ככה ולא אחרת? זה כן הגיוני? אבל זה לא הגיוני. נכון, זה גם מה נכון. אם אתה תגיד, אני מבחינתי להיות משוגע, ושיקרה לי גם דברים רעים, אתה יודע איזה חיים טובים יהיה לך? יהיה לך חיים הרבה יותר טובים. אבל השאלה אני אגיד את זה באמת. לא משנה, לא משנה. עכשיו תראה, מה שאני מנסה להסביר זה כזה דבר. יש דרכים של מחשבה שמוציאות אותך החוצה. אם אתה שואל על כל דבר מה הסיבה, אתה בסוף מגיע ללא יודע מה הסיבה, ואז איבדת את המשמעות. אם אתה שואל על כל דבר מה התוצאה, מה זה, מה זה, מה התוצאה, מה זה נותן לי, מה זה נותן לי, מה זה נותן לי, מה זה נותן, מה זה נותן, וואלה, לא, זה יכניס אותך לדיכאון בקטע שאתה תגיד, רגע, בשביל מה אני חי בכלל? בדיוק. רגע, תקשיב, אבל אם אתה תהיה בחוויה בשביל מה אני חי, גם אם ישרף לך הבית, זה לא אכפת לך. מה אכפת לי? אני אפילו לא יודע בשביל מה אני חי, אכפת לי שנשרף לי הבית. ולאן אני הולך מפה? רגע, חכה, רגע. קודם כל, הסברתי לך את מה זה נתן. גם אם אחר באים ואומרים לך, אם זה וזה נראה בך. תראו מה, אתה מאמן? אני אפילו לא יודע למה אני חי. או אז הוא יעשה הפוך, אני רואה, אם זה נכריח אותך לאכול. בואו נבדוק שנייה, לא זה יראה ברגל, רגע, אז אתה תשכו. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. כל עוד שאתה כאילו... עניין של תרגולות, צינה של תרגולות. שאתה כאילו, בסדר, אני אומר שאתה מנותק, אז אתה יכול להסתכל על עצמך מבחוץ. אבל יש רגעים שאם זה... זה נכון שזה יהיה יותר קשה. אתה פתאום יכול כאילו להתרגל. אבל לא בהכרח, אבל לא בהכרח. רגע, לא, אבל לא בהכרח. רגע, שנייה, שנייה, לא, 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 בוא נניח, רגע, בוא נניח שירו בך. בסדר, ירו בך, נניח. אבל עדיין יש לך אופציה, האם ללכת לחפש תרופה או לא. אם אתה בטוח שאתה צריך להיות בריא, אתה ישר תילחם בו, תגיד לו, לא, מה אתה עושה, אני רוצה תרופה. ואם אתה בכל מקרה לא אכפת, אתה תגיד, יאללה, אני אמות מזה וזהו. תבין, זה לא בהכרח, יכול להיות שזה יכאב לך, אבל אתה עדיין לא תילחם בזה. אתה תזרום מזה, אפילו אם זה יהרוג אותך. נגיד חולה סרטן, יש אחד שאומר, עכשיו אני חייב תרופות, אני חייב זה. אחד אומר, בסדר, נו, יאללה, לא רוצה לקחת תרופות, אני רוצה למות מזה. הוא ישני, אמרה. נכון, כי מבחינתו אין לו איזה משמעות מיוחדת דווקא להיות פה. עכשיו, בן אדם כזה, אם יישרף לו הבית, מה אכפת לי? אם לא אכפת לו שהוא מת, מה אכפת לו? אם הוא יצא מהדלת, או שהוא ירוץ לאיש. לא בהכרח, לא אמרתי ירוץ, למה להקצין? אמרתי ירוץ, אמרתי ירוץ, אמרתי ירוץ. לא, לא, תקשיב. עכשיו, השאלה שלך היא אחרת, אז רגע, קודם כל מה הבנו? שאם אתה מסתכל על עצמך כעל אינדיבידואל, מה שנקרא, ומה אני חושב, ומה אני רוצה, ומה טוב לי, ומה טוב עבורי, אז בעצם אתה הולך למקום של טוב ורע. ואם אתה הולך למקום של וואלה, לא אכפת לי, לא משנה לי, לא אכפת לי, לא יודע, אין לי דעה עצמאית, אין לי רצון עצמאי, מה שקורה טוב לי, או רע לי, או לא אכפת לי בכלל. עכשיו, זה קו חשיבה הפוך, זה כאילו זה הפוך, זה משהו הפוך, זה לא מה שאתה... שאתה נולד, איך אתה חושב, רגע, שאתה נולד, איך אתה חושב, אתה חושב שלא אכפת לך מה יקרה, שאתה ילד קטן, אתה אומר, בא לי עכשיו לבדוק את הרוח. אתה קופץ מהחלון, לא? חלון, לא, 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 זה מותר, זה אסור. אומרת, שאתה ילד, אתה לא עושה חישובים של זה, אתה כאילו זורם. אתה בודק את העולם, אין לך. כן, לא, אבל מכניסים לך לראש לבדוק. עכשיו, רגע, מה ההיפוך? בוא נעשה את ההיפוך. אתה יודע מה אתה בן אדם סובל מטוב ורע? רגע, בוא נסביר. אתה יודע מה אתה בן אדם סובל מטוב ורע? כשאין לו דעה עצמאית משל עצמו. בדיוק, כשאין לו דעה עצמאית משל עצמו, אז הוא סובל מטוב ורע. למה?